חליבת שבלולים תחת ירח מלא תמיד מניבה את החלב הטוב ביותר. שיזוף ירח. אור הפנים שלי יהיה זוהר אפילו יותר מתמיד. אור ירח, אורך עד בלי די, מאיר את חלומותיי. גדול, המשלוח שלי סוף סוף הגיע. מעולה. או, זה נראה טוב כל כך, וזה גם נוח איה! אוקיי, רגיש מאוד, אבל איזו עוצמה. אור ירח, בלון מושלם ועגול, לו רק הייתי יכול. משהו לא מדרדס טוב. הירח כבוי? אור הפנים שלי בסכנה נוראית! נו באמת, מי הלך וחיבה את הדבר הזה? שלום, שירות לקוחות. יש לי איזו בעיה עם השרביט ששלחתם לי. נו דה, ברור שעקבתי אחרי ההוראות. כן, אני אמתין. מה קורה כאן? למה כולם צועקים? הירח, דרדסבא, הוא כבוי. בשם כל הדרדוסים. צריך להדליק אותו חזרה, דרדסבא! הירח, כגוף גרביטציוני, אינו פולט אור משל עצמו, אלא מחזיר את אור השמש אשר... איזה מצחיק אתה. איפה אתה רואה את השמש? עכשיו אמצע הלילה. זה מוזר ביותר. נראה מה כתוב בספר הכשפים שלי. אין כאן כלום. מי יכול לשלוט בכוחות כאלו? הירח כבוי, זה סוף העולם, הצילו, אני רוצה את אמא שלי. זה לא הוא. העלילה מסתבכת. סליחה, דרדסים יקרים שלי, עליי להודות שאני לא יודע מה מתרחש. מה אנחנו הולכים לדרדס? טוב, זה די פשוט אם תשאלו אותי. פשוט צריך לדרדס חזרה את המתג. המתג? איזה מתג? המתג שמכבה את הירח בבוקר ומדליק אותו שוב בלילה. נראה שהתקלה גורמת להצללה וזורת בעלה. נו באמת טיפשוני, מתג. למה כולם צוחקים? זה לא כזה רעיון רע. לכל אור יש מתג, נכון? רגע, אני ממש לא חושב שיש בוא לה... נטוס לירח ונתקן את התקלה. אז טכנית, אני אוכל בקלות לדרדס לנו טיל שיגיע לירח במהירות. דרדסבא, תגיד משהו. למען האמת, תמיד רציתי לנסות הליכת ירח. ברצינות, אבל אולי אתה קצת... חכם, רגוע, מכובד ובעל ידע רב, אלה כולן תכונות מבוקשות של דרדס נאוט. ואתה יכול להיות אחראי על הגיוס. אוי, יהיה לי לכבוד, דרדסבא. אפילו אם אני לא מאמין לכל השטויות האלה על המתג. טוב, אני יכול לסמוך עליך? לסמוך עליי? אני בטוח שאנחנו מבינים זה את זה. מר מגייס? שימו לב, מועמדים יקרים לקראת המסע אל הירח. אתם עומדים לעבור משהו מיוחד שידורדס לעד בזיכרונותיכם. אתה יכול לקצר? כן, טוב, כדי להיות בצוות שלנו, עליכם להיות מהירים, נבונים, חכמים ועמידים, נכון? אתם תדרדסו את האבק שלי. איך הם ייכנסו לטיל כזה קטן חרוצון? זה רק דגם, טיפשוני. אתה חייב להיות כזה בשגדה? בשגדה? מה זאת אומרת? קונדסון, אני אשלח אותך... תרגי דרדס סופית, תרגי. כדי להיות דרדס נאוטית, את צריכה לשמור על קור רוח. תורך, דרדס סבא. ככה לא עושים שכיבות צמיחה. אין חוק שאומר לא לדרדס על סלעים, נכון בר מוח? מר מגייס? כמובן, דרדס סבא. מה? צבת. אמרתי צבת. לא. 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 סליחה. זוז לדרך! לא דרדס סופית, לא לעבור. אין חוק שאומר לא ללכת. אני צודק, בר מוח? כמובן שאין, דרדס סבא.
כמעט סיימנו, טיפשונים. זהירות, מערכת ההתנעה מאוד עדינה. מה? עשו לנוע בגינה? לא, טיפשוני, התכוונתי למערכת ההתנעה שצריך בשביל ההמראה. עכשיו למבחן האחרון, הקשה והמסובך מכולם, הידוע גם בשם המערבולת. אני ראשונה, אני! מפעיל את המערבולת. מעולה! אני רוצה עוד סיבוב! תורך, דרדסבא. כאן הוא לא ירמה. לאט. אני מסתובב כל כך מהר! פיו, זה דרדס לי את הראש. מזל שהחזקתי חזק מאוד. באמת! הגענו לסיום המבחנים שלנו. הדרדסנאוטים שנבחרו אלו, בר כוח, כמובן. דרדסית, ו... דרדסבא. סליחה, דרדסופית, אבל את חמומת מזג מדי למשימה עדינה כזאת. חמומת מזג? אני חמומת מזג? מעולם לא הייתי קרת רוח יותר מעכשיו! היי, בשביל מה המתג הזה, טיפשוני? זה פעמון דלת, כדי שאנשי הירח לא ייכנסו באמצע. אלא מה? הנה, עכשיו הדרדסנאוטים יוכלו להתארגן לפני שיצאו לדרדוס ירח. זה יירשם בספרי ההיסטוריה. אל תשכחו את הפיג'מות, ותשלחו לנו גלויה. היי, אני יכול לקבל חתימה לפני שתמריא? וואו! תשכח מה עשית. הוא ממריא לחלל בלעדינו! אופס, זה לא הגיוני, רק הרגל שלי, היא ממש מגושמת. לפחות אף אחד לא נפגע או נלכד. בחללית. היי, מישהו ראה את איקרי או גנדרני? למה החללית עושה רעש של טרקטור? כמה מעניין, הכפר הולך ונהיה קטן יותר ויותר. מה אמרת? אנחנו המראנו! אנחנו המראנו! חייבת להיות איזושהי דרך לבלום את המכונה הזאת. אל דאגה! דרדסופית בסביבה! חרוצון! דבר אליהם! ותגיד להם לטוס חזרה מיד! טוסו חזרה מיד! התכוונתי בעזרת מכשיר הקשר. מכשיר קשר. זה רעיון מעולה. אני אתקין אחד בפעם הבאה. קבלו! כמה קשה זה יכול להיות? כבר, את לא מבינה שום דרדוס לגבי זה. אני אראה לך איך עושים את זה. תני לי להציג! אני מפיסה! לא, אני! לא אני! מספיק! דרדסת אותנו לחתיכות. לא זה אתה! עבודה טובה, איקרי! סתם היה לך מזל. זמן להחזיר אותנו הביתה. מה? אתם רוצים לחזור הביתה כשההרפתקה קורית לנו? אני צריך לחלוב שבלולים. אני לא הרסתי את ערכת היופי שלי. אז אתם לא רוצים להדליק את הירח? לא. אתם בכלל לא מעוניינים להיות גיבורים? לא. גנדרני, אני בטוחה שאנשי הירח ירצו להריץ את היופי הנוצץ שלך. ועיקרי, אתה לא רוצה לגלות מה הם מגדלים שם למעלה? טוב, בסדר. כל עוד אני אחזור בזמן לחליבת הלילה. ימי! וואו! היי, מה קורה כאן? עשינו את זה! אנחנו בחלל! וואו, האור שלי כבר לא תחת לחץ. קדימה, אנחנו צריכים להגיע לירח. זה כפתור הנחיתה פה? אז זה מה שהוא עושה? איקרי? לחגור חגורות, אנחנו עומדים לנחות.
מה יתאים יותר ליציאה הראשונה שלי לירח? מה אתה חושב? אדום או כחול? דני, אני לא רואה דרדור. אוקיי, אני אנסה. 2 סיבובים לשמאל. לא, זה לא פועל. בואו, השרביט מקולקל. מה נשאר להגיד? יופי של נחיתה, איקרי. חבר'ה?